פוקימון רוב! נראה שאנחנו מתחילים. הופכים לפוקימון סטדיום. סקוויטל ישר מנסה להיכנס פנימה חזק עם הקומבוים שלו, לא הכי מצליח בינתיים, כמו שבעיקר בורח. אני מנהל לסקוויטל להתחיל משהו. אחד העמם החליט מהר מאוד להייבי זאת האמת. לא נראה כאילו הלך לו הכי טוב עם הסקוויטל, רוד פשוט תמוד אחות אבי תופץ אותו עם הסטאפ הזה. זה יסוק מהיר מאוד ממושי. כן, עכשיו צ'אריזארד. מאוד קל לעשות קומבואים כאלה על אייביזור. אם מדברים על קומבואים קלים, אז הנה בא צ'אריזארד. כן. נשאר עדיין צ'אריזארד, וכבר חוטף 60% באיזה 10 שניות. זה בדרך כלל רוב מאוד טוב נגד הביס, ועוד פעם אף סמש די יומרני שם. מושי בשליטה מוחלטת עכשיו. אני לא בטוח מה אני חושב על ההחלטה הזאת שלי, להישאר צ'אריזארד. גם אני לא בטוח, זה לא נראה רעיון טוב. תראה כמה נזק, הוא פשוט לא נוגע בו ו... זה צריך להיות דאון על קל, אבל הוא מתאבד! כן, זה נגיע קצת בראש, אבל נראה שהוא חוזר לסקוויטל. כן, זה היה פשוט סטוק, זה היה סטוק מאוד טוב של מושי. ידע בדיוק טוב מה לעשות נגד צ'אריזארד, והנה סקוויטל עכשיו. יש שם מחליף לאייביזור, רוצה את הרגע הזאת, הוא מוצא אותה עם הדאונר! אבל יש לו עוד סטוק שלם להתגבר עליו כדי לקחת את המשחק הזה. כן, תהי מחפש שם את הסייבי לגרב, אבל אחוזים טיפה לא נכונים. הנה, מוצא את הגרב. קאטרונר. לא מצליח להציג את הבקר. ועוד פעם, משה די... הולך אחורה פשוט, נשאר בטווח הרחוק כדי להציג... פשוט מחכה שהוא ייכנס. זה בקר טוב, זה צריך עוד קומבו, אבל משה יוצא מזה איכשהו. אפר, תהי לא קופץ, אבל הוא נופל לאפטיל, עוד אפר. לא פעם יש לו יתרון של סוק שלם, אפר לא עובד, אבל הופה פשוט לא נוחת, לא מצליח לנחות בכלל. הולך לפינה שם, יוצא מתנה מהבקר הזה. חייב את הסוק המהיר הזה כדי לצאת. דארטילט, דארטילט. לא אמור לעבור, אוי זה אופק. וואו, הגיעה קצת לא טוב של תאי. כן, בקושי, רק שם. זה היה משחק דומיננטי מאוד של מושי. לא נתן לו כל כך לנשום. ראו מההתחלה שתהיה אולי היה טיפה לחוץ. פעם ראשונה שהוא בווינרס פיינלס, נכון? נראה לי. מי? תהי? כן. כן, בדרך כלל אתה עוצר אותו. אבל יפה לו שהוא הגיע כזה רחוק, נמשך לו השלישי. כן. אנחנו רואים שאנחנו ממשיכים ישר לזה. ישר. ראיתי אותו והולך שנייה על מין מין, אבל ישר חזר לפוקימון רינום. כן, אני לא חושב שמין מין ילך לו טוב נגד רוב. כנראה שלא. כן, בחירה מעניינת, קלוס, אחד הבמות שבדרך כלל אני לא רואה מפוקימון טריינרס. יש לה טוב, יש לה טוב מאוד את פוקימון טריינר לדעתי. כן. פשוט צ'אריזארד חי פה לנצח. צ'אריזארד, זה מאוד טוב לצ'אריזארד, הוא חי פה הרבה זמן. יכול להמשיך כמו בימים ארוכים עם סקווירטל. לפי דעתי זה בין השלבים היותר טובים שלו. אני מחפש שם את הטופרים, לא מוצא אותו. הנה. וואו, התפיסה של אייביזור תמיד מפתיעה אותי, כמה יריבה. אבל כן, זה הגיוני בגלל שיש לו את הנחושים האלה. נאצ'ו! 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 קום אליו. או, כמעט השיג שם את הטופרים. שניהם מחפשים ממש חזק את הדרים. כן, זה במחים חבל, צ'אריזארד רוצה את הג'נק הזה. אבל כל כך קשה להיכנס כהביס על רוב. זה דשטק לא מגיע, פייר לא מספיק. מה מחפש? משה קצת מסתכן שם עם זה. קצת עושה שם מיקסאפ. בקר, אוו! פגע סוויט ספוט. שימוש יפה מאוד של הברנר בוסט ממושי הגיע אליו מהר, והנה הקומבו מהיר! לא מצליח אבל להשיג את הג'יירו, את הג'יירו השלישי שם. לעשות רפלקט. רפלקט
כן, למי ששכח, הסייבי של רוב אשכרה רפלקט. כן, והנה עוד דאונר. אתה מצא את הדאונר שלו סוף סוף. הוא חוזר לסקוורטל. ההחלפות של סקוורטל של טייק קצת מסוכנות, הוא נענש הרבה עליהם, מחליף במקומות שהוא לא צריך להחליף. משה קצת להסתכן שם. לא יכול לעשות פראפר נורמלי. משה עדיין עם יתרון מבטיח, אבל לא כזה גדול. דאונר מהקצה, מעניין מאוד, הבקר לא עובד. עוד דאר אחד לא, קצת חזק מדי בשביל הדאון טילט. טי במצב לא כל כך טוב, אבל מצליח לצאת. עוד דאון טילט, תפיסה. אני משיג את ה-50-50, אפטי לא אספיק, החלפה טובה מאוד של טי הפעם. עכשיו את שאריזרד יהיה קשה להרוג. זה פלר בליץ! זה... זה... זה היה ניסיון יפה של טי. קצת טיימינג, קצת איחר בטיימינג, אבל... שהוא עשה טיפה מוקדם אליי בשביל לתפוס טק אין, אבל נראה לי כיוון לתפוס טק אאוט. כן. או שעוד פעם בשליטה, קומבים יפה עם החלפה, טובה עוד פעם, והאפסיפי שזה ייקח את זה. סייבי יפה, מסקולטר לאט לאט מחזיר את זה יפה מאוד, כבר ביתרון, כבר ביתרון על מושי. אוי, והאפטילט הזה לא עובד, נראה לי ג'ארו יפריע לזה. כן. עוד דאמטילט. מושי נראה לי מתרכז יותר מדי בלעשות פרי ל... כן. יש שם, אפסמש גם כן, אוי, זה לא הצליח לו לעשות את ה... נראה לי היה צריך אולי עוד דאמטילט. עכשיו המצב רע מאוד על הקצה, באחוזים. שווים לגמרי כמעט. וזה אפסמש, אבל הסייפי... מה צריך להפריע לזה בקושי? בקצה ו... אוי, זה נראה לי הוא ניסה לקפוץ מהקצה. משחק צמוד מאוד. תמיד תהיה החזיר הזה יפה מאוד, אבל... קשה, קשה מאוד נגד מושי. כן. איזה שלב הוא הולך? חוזר אליו, עכשיו הולך ל-FD. כן. בדרך כלל נחשב בין השבעים הפחות טובים של פוקמון טריינר. זהו, הולך לוסינה. מעניין. ראיתי את הלוסינה שלו קודם, הוא שיחק אותה יפה מאוד נגד פיקוטרה. לא, יש לו לוסינה טובה, כן. כן, לא ידעתי שהיה לו לוסינה לפני היום, את האמת. נכון, שזה. ובתאים עוד פעם פתיחה חזקה של מושי. משהו בטח לעשות סטולינג עם הדאונר, זה לא כך חוזר, לא עדיין נפגע, הולך גבוה. סייד בי, זה הקראי שעובד. הוא מצב היי מג'ארו והנה הסטאפ. לא, סוף סוף הסטאפ הזה עובד. כן. יש סמש, אוו, והאפסר שלה זה פשוט שספס. זה היה מוזר, נראה חוד שנשאר לו טיפה אינבינציביליטי פשוט. זה ג'ארו להגן על עצמו, סווירטר הולך לחמוק, למטה מסוכן, זה מצליח להשיג את האסגרד. מצליח. מאוד אגרסיבי שם סקוויר טי. פנטרו מוקדם מאוד. בקר טוב. כן, זה היה מאוד ריסקי מצד טי. כן, בית יפה של מושי שם, אבל נכנס פנימה ויצא ברגע האחרון, ניסה לעשות בית לאפי הזה.
יתרון גדול עכשיו למושי. משה לא כך מצליח להשיג מומנטום. סקווירט שומר עליו יפה מאוד בקצבת! אספורטוש נהדר ו... אינו חוזר... או, זה היה מוזר. לא, לא. איכשהו זה עדיין פגע. יופי של סטאפ וזה יספיק. הוא עשה את הפרגון. זה לא פעם... מתקרב מאוד. או, זה מסוכן, הוא היה יכול להניש את זה הרבה יותר חזק. או, שורר אותו מגן וזה אמור להרוג. כן. וואו. כן, הלוסינו של טי דווקא... תחזיר לזה יפה מאוד. משה הולך סטדיום. השאלה אם הוא שער לוסינה, אין לו שער לוסינה, לוסינה הלכה טוב מאוד, כן. אין סיבה להחליף שזה עובד. כן, אפטר עולה אפטיפ. יצא כבר ללכת על ג'ארו מוקדם. טוב, משה נראה מאוד טוב. הפעם דאנסור מוקדם יחסית, אבל תי עושה מש מאוחר. הפעם שילד ברייקר ומשה ניתן מסתכן שם. משה עכשיו ממלא שם, זה להשיג את האפס ושזה, אבל עושה את זה מאוחר מדי. כן. אופ, איזה אפסמש יפה מאוד! וואו, כן, לא חשבתי שזה יפגע בו. על הרוב הכל נפגע, אוי ואוי ואוי. איזה באת. לא ברור מה קרה שם. מה שיוצא מהקצה, עוד פעם עם הקומבו, עם האפסרו לפר. עכשיו תי ממשיך סטרינג יפה מאוד, סייד בי, משה כבר ב-57%. תה עדיין די בשליטה פה, או שהולך גבוה, תה לא מעניש איזה עוד סייד בי טוב. אוי, זה יופי של סדאפ! וזה לא מספיק להרוג, אבל מחוץ לשלב הדאונר מקבל סאור ספוט, ועכשיו הסוויט ספוט, איזה סטוק נהדר! זה תוך כך יפה עם הדרג דאון אפר. עכשיו משה עוד פעם עם קומבו טוב, אבל הוא תופס את הג'יירו וכנראה מונע מוות מוקדם. ישר הולך לקצה, לא... לא מסתכן בכלום. ג'יירו, הרבה אחוזים כבר על תי. רק ממשיך לטפס. אחלה תומאוק. ג'יירו, וזה מצב עסוק מאוד את תי, אבל לא אמור לחזור לזה. עוד בקר, אחוזים עולים ועולים ועולים, משה בשליטה מוחלטת. וזה... מפספס את האפ... זה היה מאוד אפס נראה לי. כן, ועכשיו זה ירוק. האפר הזה ירוק, כן. כן, משה בגרנד פיינלס. 3-1 על תי פה, קצת לא רואה את האמת. כן, משחק לשיט. תי פשוט קם ומנפק כזה. ג'י ג'י זה שני השחקנים. כן, עכשיו יכול להיות שהסט הבא ייקח קצת זמן, כי יש לנו עוד סט אופסרים שצריך להסתיים. רגע, מי עכשיו? עכשיו צריך לחכות להם. צריך לחכות. כן.